שמענו שיש תוכנית שנקראת האח הגדול. יותר נכון להגיד הפח הגדול. למה? כי זה מוריד אנשים לפח. מי שצופה בהם נופל לפח. למה? קודם כל בוא נדבר על הרכילות, הלשון הרע שיש שם. על גועל נפש. השנאה מאחד לשני. בוא לא נדבר בכלל על הצניעות, על הניעוף שאדם נופל שהוא רואה את הדברים האלה. אשכרה אנשים יושבים, ויושבים ורואים אותם, לא מספיק התוכנית שהם רואים, אלא יושבים 24 שעות, מסתכלים עליהם, מה הם אומרים, מה זה, את מי זה מעניין? זה מה שמעניין אותך? התואבה הזאת, השטויות האלה, מה יוצא מזה? מה? שעמום? רק הפסד, רק רע. אתה נופל לפח. חברים יקרים, מה קורה לכם? איפה הגענו? ומה עם בזבוז הזמן? שאתה תיתן דין על כל שנייה, שבזבזת את הזמן שלך על השטויות האלה. במקום לדאוג השכינה הקדושה, זה לא ייתכן. אנחנו יושבים סביב עצמנו, בשטויות האלו, השכינה בגלות, חברים, בוא נרים אותה. יום הזמן אלול מגיע, ראש השנה, יום הדין הגדול. יגבר מה יהיה איתנו כל השנה, אז מה יראו? שהסתכלנו כל השטויות האלו? בואו נתפוס את עצמנו בידיים, נצל את הזמן.